היי, מיק מיק, אתה מוכן? מוכן למה? תוריד אותי תכף ומיד. אין בעיה, חבר. אני מתאהב אותך, יצור ארוך. תבטיח שלא תעשה את זה עוד הפעם. מהיוצרים של מדגסקר. התפקיד שלנו הוא למסור גור גריזלי למועמד לנשיאות היערות המאוחדים של אמריקה. אני רוצה שתגנבו את הגור הזה ותמסרו לי אותו. מה זה שם? מה הדבר הזה? מה אני אמור לעשות עם הדבר הזה? כולנו נצא לדרך ונעזור להביא את גור הגריזלי הזה לאמריקה. הגיע הזמן להתחיל במסע. לשחרר את כל החבלים! היקונו. טוב חמודי, מוכן ללכת הביתה? אל תיתנו להם לברוח! תתכוננו לפגיעה! קדימה! בפעם הבאה אני טס במחלקה ראשונה. לחברים מטורללים. אתה והצבועים שלך תרוצו דרך העמק ותפגשו אותם על הקרקע. בהרפתקה חובק את הרצות. אין זמן לבזבז. הנה הם, תתפסו אותם. כדאי שתדעו שאני החסידה מספר אחת. תעלול של משלוח. אני הוא קוסם הפנדה הגדול, וזהו מטה הקסמים שלי. ועכשיו אראה לכם את הקסם הראשון. יאו וואו.